כיסת! אסור לטפס על הכיסא, להגיע לאן? No, כיסת! זה מסוכן, דיוויד, זה מסוכן. לא מטפסים על הכיסא כדי לקחת עוגיות, נכון? מה הוא עשה? מה דיוויד עשה? הוא מלוכלך, נכון? הרגליים שלו מלוכלכות, dirty, נכון? מה דיוויד עשה? Come back here, David. Be quiet? למה? מה דיוויד עושה שצריך להיות be quiet? הוא עושה רעש עם הסירים והמחבטות? חמוץ. מלפון חמוץ, נכון. ומה זה? מה זה? חמוץ. לא, זה מה זה? פטלו. וזה מה זה? זה פוטטו. זה פוטטו, נכון. וזה מה זה? פטלו. לא, זה צ'יקן. צ'יקן. פה. That's enough, David. לא אוכלים עם פה פתוח, נכון? You have to chew עם פה סגור, נכון? מה היא אומרת לו עכשיו? זה גו? גו, לאן גו? לאן גו? אני כותבת גו שכל הקופקת. בגזוז.